זה לא סוד שעבירות איכות החיים בעיר הולכות וגדלות. אותי מטריד הרע שמקים השכן שלי, אותי מטריד החוסר ביטחון שהנכדים שלי הולכים לגן הציבורי והם לא יכולים לשחק, כי הביריונים הקטנים של השכונה נכנסים ומפריעים להם. לי מפריע ששופכים פסולת של בנייה מול הבית שלי ואין פה ואין מצפצף. במהלך כהונתי בשנתיים האחרונות שמתי לי מספר יעדים. היעד המרכזי ביניהם היה הביטחון האישי. בבסיס הרעיון עומדת התפיסה המהפכנית לפי ראש הרשות, יחד עם מפקד המשטרה, מנהלים מדיניות שתכליתה הפחתת רמת האלימות ברחוב. ושיטור עירוני זאת התשובה לאותם אירועים קטנים שהם פוגעים בתחושת הביטחון שלנו. להגיע למקומות שבעבר לא הפיקוח ולא המשטרה יכולו לעשות בהם. השיטור העירוני זאת אחת מתוכניות הדגל של המשרד לביטחון הפנים. התוכנית היום פרוסה כבר במעל 40 רשויות מקומיות ואמורה להיות פרוסה במעל 60 רשויות מקומיות עד סוף שנת 2016. המטרה היא להגיע לכל רשות מקומית בישראל. פעילות משולבת, גם כוח משטרתי עם סמכויות משטרתיות וגם כוח עירוני של פיקוח עם סמכויות עירוניות. אנחנו מסתכלים רגע דרך העיניים של התושב, נותנים מענה למה שמפריע לו. אני תושב במקום ואנשים מכירים אותי, אז הם מתקשרים אליי אישי לטפל להם בבעיה או לשלוח את הצוות לטפל להם בבעיה שלהם. בעצם יש לנו קשר ישיר עם האזרח, אנחנו מחליפים טלפונים אישיים ואנחנו קשר תמידי איתו עד מתן פתרון סופי. בעצם היחידה הזו הגדולה שלה זה שהיא יודעת לקחת אירוע, שהאירוע הזה לא יהיה אירוע שיחזור על עצמו. אנחנו מקיימים אחת לחודש ועדת היגוי בראשות מפקד התחנה וראש העיר. ובעצם אנחנו בונים ביחד תוכנית שמותאמת לעיר ורלוונטית למה שמציק לתושבים. זאת אומרת שלוקחים איזושהי תופעה, מנתחים אותה ולוקחים את הטיפול בה מאלף עטף עד לחיסולה הסופי. אנחנו הצלחנו להגיע להרבה פארקים שהיו במשך שנים מטרד, ופשוט תושבים סבלו כל לילה מרעש, הטיפול שם הוא אפקטיבי. יודעים להגיע ניידות מראש לפזר את בני הנוער עוד לפני שמתחיל הרעש. כל מיני תופעות קטנות שאם אנחנו לא נטפל בהן מיד ועכשיו, עלולה להיות הסלמה. סכסוכי שכנים כאלה שהתפתחו לאירועים הרבה יותר אלימים, וכאן השיטור עירוני יודע לגדוע את הבעיות האלה הרבה לפני שהן מתפתחות לאירועים אלימים. בשמונת החודשים או שבעת החודשים האחרונים אנחנו מדברים על כ-8,000 מקרים שהשיטור העירוני טיפל. ואכן התושבים בהחלט יותר פונים, יותר מאמינים גם במשטרה וגם בפיקוח, בשיטור העירוני. ונוצרת איזושהי הבנה שבאמת, הנה, יש לנו מי שיעזור לנו. פה בבקה לא היה סדר וביטחון, אז הקימו את השיטור וזה חדש, ואנשים נענו לזה כי הם אהבו להיות סדר בבקה והכל יהיה להם טוב. ואנחנו הצלחנו לרדת אל מול האירועים בשנת 2014 אל מול 2013 בכמעט 80% ירידה. תחושת הביטחון עלתה, זה אחד מהנושאים שהשיטור העירוני מטפל בהם. עצם העובדה שיש עלינו פניות רבות מרשויות מקומיות שעדיין לא בתוכנית, כנראה אחד מהמדדים לפחות להצלחת התוכנית עד עכשיו. כי אחת הבעיות שגם מטרידות את ראש העיר ברשות שלו היא עבירות איכות החיים. ועוד הוא האזרח מספר אחד בעיר, והוא זה שמכיר את הבעיות שיש בעיר יותר טוב מכולם, הוא יכול לתת ביטוי לאכיפה באותן בעיות שכואבות לאזרחים. למפות פשיעה, למפות אזורים בעייתיים ושם, לבוא ולרתום את היחידה הזאת, ובכל מקום שהוקמה יחידה כזו, הרבה תופעות פשיעה שלאורך שנים לא הצליחו לטפל לא בפן של העירייה ולא בפן של המשטרה לבד, כן הצליחו לגרום לאותם תופעות להיות מטופלות בצורה טובה. אני כתושב המקום שבו נולדתי, אומר לך שאנחנו מרגישים את העבודה של השיטור העירוני. פעם לא היה אזרח איפה לפנות, פעם יש לו אמא ואבא. יש להם פחות רעש, פחות סכסוכי שכנים, פחות גרימות נזק, החיים שלהם השתפרו. יש נוכחות יותר גדולה בשטח שהיא חלק מתחושת הביטחון. אנחנו מקבלים הרבה תגובות מאזרחים שהם באמת מרוצים מהפעילות שלנו. האמון שבנינו פה עם התושבים הוא באמת גדול. מבינים שיש כוח, נוכחות של כוח
שהוא איכותי מאוד, וזה השיטור העירוני.